אוקיי, אנחנו באפטר פארטי. אור טבק, מה יש לך להגיד לנו? איך היה? מת לגמרי. מת? תחזור לסמית. מה? כן, אליק, איך היה? כיף. כיף. אנשים מעוניינים, אתה נהנית? בטח. אתה נהנית מאוד, מעולה. היה טוב? אני עושה סיקור. סיקור. אם תיגע לי מישהו אני פוצץ לך את הצורה. נדב גולד, איך היה? אתה יכול לסכם לי? פיצוץ ענק. היה טוב? כן. אוקיי. שיר שפי וטל סרגני, אני צריכה את הדעה שלכם. זאת לא את הדעה. היה טוב? אופס, סורי. סתיו, עצור ותן לי כמה מילים על איך שהיה. תראה איזה מגבר קניתי. יופי, זה זה שאמרת לי. אוקיי. נאמר לי שלא היה פה מספיק אלכוהול. לא היה מספיק אלכוהול, שתדע כמה בירות. חולק על זה. זה התגובות שלכם? היה כיף אבל? היה טוב? גם לי דווקא בזה, אבל זה לא... אבל צריך עוד הפעות כאלה. כן, כן, תור ארטיום ליידן. תוכל לסכם לי בכמה מילים איך היה לנו היום. וואו! פאקינג אסם! כוס נעל דולה של זה! טה. אוקיי. היה טוב? הלכתי על פקק של קולה. יש עוד ענבים? וואי. ענבים! את תוכלי לסכם לי בכמה מילים איך היה לך היום? היה יפה. אוקיי. תודה. ניפגש במועצת נוער. קבלו אנשים, כתוב פה משוך. לא, זה משוך. אני צריכה להחזיר את המצלמה לאיש הזה. יש פה מישהו? נינג'ה תנועה, מה זה סתם? שלום. את תוכלו לסכם לי... וואי, אין לי אוזניים. וכמה מילים, איך היה לנו היום? וואי, מלא! סתם. לא, היה סבבה. היה סבבה רצח, סבבה. חוץ מסבבה ברצח. סבבה. מה עוד היה? הרבה מאוד מזה. כן, לי אוזניים. אנחנו לא שרים כאלה דברים. את. To the camera. היה מגניב. תודה לויניק שהקדיש לנו את השיר. גוביניק. כן. היה חבל על הזמן. היה חבל הזמן. אל תשחקי סופר מריו. היה פצוע. כיף. כמה מילים? היה מגניב. טוב, תודה רבה על המילים. אנחנו עושים את זה סרט דוקומנטרי. טוב, אני צריכה להחזיר את זה לבן אדם הזה. דימוש! בסדר. בסדר. טוב, איפה האיש הזה? לא. עוד תודה. אנחנו כאן בארץ הזומבים מחפשים דברים. זה לא שלי. את יכולה לסכם לי את היום? היום הזה היה, איך אני אגיד לכם, קשה. אני ראיתי חדי קרן, אני ראיתי אנשים קופצים, אני ראיתי מצלמים. מצלמים. זה היה קשה לנו לכולם מצלמים, זה לא בסדר, אבל היה לי כיף, אני רוצה עוד הופעות כאלה, בצורה טובה. נעבור ו... מקסים, איך היה? קיומין, כן? כן. איפה האיש שהביא לי את זה? איפה האיש שהביא לי את זה? מצלמת ועמדה על הבמה עם המיקרופון. עכשיו תקני לי כמה מילים, איך היה? היה בן זונה. איך קוראים לך? איך קוראים לך? סופיה סטרוזה. את כל השומות או... איך קוראים לך? לי קוראים דנה. דנה? אין אותה. זה לא אגדי. מי אמר מה? מה אתה מסתכל? מה? לך לסקייטבורד שלך, סתם. תספרו לי בכמה מילים, איך היה? אותי, אני יותר יפה. רגע, אני רוצה לראות איך אני יוצאת, אפשר? כן, ככה. לא ממש אפשר. אפשר. תספרו לי בכמה מילים, איך היה? מה קרה? אני יוצא עכשיו סיגר כל חזקה עליהם. איך היה? היה. מעולה. מאוד אנשים. או, שלום, כלב. תוכל לסכם לי בכמה מילים, איך היה? בכמה מילים. וואף, וגם... היה בן זונה ודידי היו אלופים, אני מת עליו, שיעשה לי ילד. או, אתה מוכן לעשות לו ילד? איו, גיי מומנט. אנשים שבעים. שם אנשים. אתה! You have a pony, איך היה? כיף. וואי, יש אנשים שלא מכיר אותך. אבל איפה האיש עם המצלמה? אני צריכה להחזיר לו את זה. הנה אתה. הנה הוא. זה בסדר שאני מצלם, אחי, חיפשתי אותך. אני צריכה להחזיר לך את זה. סבבה. שלום, תחזיר להם את זה אחר כך. אנשים שהיו בהופעה, איך היה? בן זונה, יפה.
הוא יפי. איך היה? היה מדהים! זה האפטר פארטי. אבל יש אנשים! ביי, אגיד לך ביי. אוי, סרט. שלום. ביי ביי. אנשים, רגע. ביי. איך היה? ביי. יהה! זה טוב. מטורף זה השם השני שלנו. צלמי אותנו! אני מצלמת אתכם. איך היה? תוכל לסכם לי בכמה מילים. היה כיף? כן. יפה. מעולה. היי. פעם. הנה אנשים. תוכלו לסכם לי בכמה מילים איך היה? מעולה. איך היה? אני משוחדת, אז... אוקיי, סבבה. היית? היה מעולה. את היית? איך היה? הייתי, גם אני משוחדת. שתיכם משוחדת? זה בסדר, סתם. אני אמא של תכלת והיא אחותו. את אמא של תכלת? אני אמא של תכלת. באמת? אז איך היה? חתימות אחר כך. אז מה את אומרת על תכלת? אחלה בן אדם. זה ייכנס לסרט הקומנטרי שאני מכינה, סתם, לא באמת. וואו, ספר גיאומטריה! That's new. אני אוהבת את זה. בואי הנה! לא! תראי לי! או משוואות עושות לי את זה. משוואות עושות לי את זה. צלמי אותנו שיש אותו אימוש! זה ייכנס לסרט הקומנטרי שאני מכינה. צורות, וואו! מה עשינו את זה? אני גם לא. תכלת, ראינו את אמא שלך, היא נחמדה! וגם את אחותך, ואמרו לי שהן משוחדות. הבאתי לך מתנה. המשפחה שלך משוחדת. תכלת. וואו, כפתורים. רותי, אוקיי. מה, למה? כי זה מה שהם אמרו לנו, ואמא שלך אמרה לנו את זה. טוב. It's an after party. And we're searching for people. You haven't done anything. You haven't said anything yet. אתם ילדים משוגעים? מרק, ספר לי בכמה מילים איך היה. וואו. איך היה? איך היה? היה טוב. אפשר? כן, אפשר. יש. והיא נהנית מהפנטה שלי. עכשיו תביא לי. פוגו זה לא. יש שם אנשים. טו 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 טו. איך היה? היה פצצה. את דברי איתי. סשית. יכולה לספר לי איך היה לך היום? היה מגניב. רגע, נפתח את זה לצד השני. כן. היה ממש מגניב. היה ממש טוב והלכתי. אפשר לצלם? אני יכולה לצלם? אני יכולה לצלם אותך? ואת התגובה שלך לזה? למופע. אתה שמעת הרי? אבל אתה שמעת, נכון? רק הגעתי וזה נגמר. אתה יכול לספר איך היה? אתה לא שמעת? אנשים, זה פיצה. טעם אחד, שניהם בברד. אוקיי, לא משנה. תודה רבה. שנייה. וכי ביקשתי יפה, וכי אני מדלגת, סתם. טה פארטי, ואף אחד לא ראה את זה. רגע. דודי. הוא הלך. זה היה דודי. אני צריכה לשאול אנשים מקומיים איך היה. סתם לא. אף אחד לא ראה את זה. אוקיי, אני הולכת לקחת את הגיטרה שלי. טה. היי, זה הכוחות שלי! I'm a ninja! I'm a ninja! אבל את לא נינג'ה, טונה! הנינג'ה הזה כמעט נעלם מרוב שהוא נינג'ה טוב. אז אתה שמעת שיר על נינג'ות? אני חייבת לשמיע לך שיר על נינג'ות. משהו סופר נינג'ה טרטלס, לא? מה? יש I'm a ninja of the dance floor! dance floor! I got a... אוקיי, יוני... שאלנו? סיימנו? אמרנו? כן. פורית? אתה אמרת לי? איפה יוני? כבד לי על הגב. עמוד תאורה. תוכל לספר לנו איך היה היום. כן, מעניין. למשהו להתלהב. אני התלהבתי. מגבר, תוכל לספר לנו איך היה היום. כן. איזה לקח עניינית? צ'רלי, תודה. מה אמרת? אתה רוצה שאני אסובב אותך? שלום. זה מרשל.
מה? לזה קוראים... אם אתה מוצא שם את לזה הצילומים... קוראים אריה, לזה אריה? קוראים נחמן. אריה נחמן? כן, תשאלי את חלק. תשאלי את חלק. זוזו אני... אוקיי, שנייה. זה אריה ונחמן. כבל. אריה ונחמן. תוכל... אז החוץ. בואי תשלמי את אפקט. אפקט. תוכל לספר לי איך היה לך היום? מה, הרגשת לא טוב שמקום? זה מנורות, מה? זה נקרא מגביר מנורות, תכירי. שלום מנורות. שלום. תוכל לספר לי איך היה לכם היום? לא, די, אני מעדיפה... אני מראיינת את האפקט. כן? לא נעים לך שדורכים עליך? גם לי לא נעים שדורכים עליי. הנה פלייר. טוב זהו, אני חושבת שאני אחזיר לבן אדם. אם אתה רוצה את הצלומים מטרידים בתוך ה... שיט, עניין עם חג. טוב, איך עוצרים? איך עוצרים? אם אתה רואה פה דברים מטרידים רצח, כי אנחנו צילמנו אנשים, אז זה לא אני. איך עוצרים?